מבצעים במשטרה, ניצב ניסי מור, הורה את לכלל מחוזות משטרת ישראל להפעיל את, להגביר את בטיחות, את כל הביטחון, את כל הבטיחות השוטפת, פעילות הבטש מה שנקרא, פעילות מוגברת נגד שוהים בלתי חוקיים שעלולים להיות מחבלים, פריקות בטרמפיאדות ובמקומות הומי קהל. יש איזושהי העלאת כוננות רבתי, אפשר לומר, במשטרת ישראל. בעקבות הפיגוע הזה, כרגע הזירה די נקייה, אפשר לומר, רק כוחות בודדים של מגן דוד אדום, כיבוי אש ומשטרה נמצאים כאן. אפשר לומר שהמשטרה כבר סיימה את צריקות המשנה שלה לאיתור של מטענים או אנשים חשודים נוספים. אנחנו גם רואים עכשיו שיר בעצם רכב שלנו נע בדיוק למקום הפיגוע, לירושלמי ביניכם. הנה אתם רואים את הרכב, וכנראה בשלב הזה מפנים אותו הצידה, שהאוטובוס הירוק שם קדימה הוא כנראה האוטובוס שנפגע ממטען שהונח מאוד סמוך אליו. זה כאמור התמונה בשידור חי, אתם יכולים לראות את הסמטה ביחס לבנייני האומה. הייתי מתחת לגשר המיתרים בזמן ששמענו את הפיצוץ, מרחק נסיעה של כ-15 שניות מקסימום. אני בעצם הגעתי הראשון למקום, ראיתי ישירות, שם לב בעצם שהיה שתי אוטובוסים שנפגעו, שכל הפצועים היו מחוץ לאוטובוס בעצם. היו מפוזרים במרחק של כבסביבות 15 מטר פזורים. השתיים הראשונים שנקלענו אליהם זה בעצם הפצועים קשה שהיו בתוך התחנת אוטובוס. ביצענו בהם פעולות מצילות חיים. עם איסוף הכוחות בעצם התפרסו על כל הפצועים שהיו בשטח ופונו די במהירות. בוא אני אעצור אותך לשנייה ונעבור לאלי בין כדי באמת להתעדכן. מי את אומרת? בתחנת אוטובוס מדובר בכ-25 נפגעים, שלושה מתוכם מוגדרים כפצועים קשה, פצוע אחד מוגדר כפצוע אנוש, עוד כ-5 ועוד כ-16, כפי שאמרתי, פצועים באורח קל. סך הכל כ-25 נפגעים שטופלו על ידי כוחות מגן דוד אדום, ניידות טיפול נמרץ ואמבולנסים שהגיעו תוך דקות ספורות.